אפשר להתחיל? טוב, היי, זה גבע. אתם יכולים לקרוא לי גם גבוש אם בא לכם. את האמת, לא הכנתי משהו מראש. היו סידורים, עניינים, ימים עמוסים, אתם יודעים. אני לא יודע איפה להתחיל אפילו, אבל ממש לא נעים לי. בכל זאת, כולכם הגעתם לפה, אז אני אשתף אתכם במה שעבר עליי השנה. הכל התחיל באיזה יום שני אחד שאמא שלי יצאה לבדיקה לראות מה קורה איתי. עכשיו שתבינו, אני ממש לא תכננתי לצאת באותו יום. היו לי עוד כמה דברים לארגן, בכל זאת, העולם הוא לא מקום פשוט לטיפוסים כמוני. אז איפה היינו? אמא באה לבדיקה שגרתית, אבא התעקש לקחת תיק, הרופאה אמרה לה שאפשר להניע את העסק, ומה ההורים שלי בחרו לעשות? ישבו לארוחת בוקר בארומה. הם כאלה אדלשטיין. אז זהו, זאת הייתה הסעודה האחרונה בבטן של אמא. אכלנו מנה ראשונה ועיקרית, ולא דילגנו על איזה קורסון טוב ליד הקפה, ואז הרגשתי שהגיע הרגע. עלינו למחלקה, ואני החלטתי שהגיע הזמן תקתק עניינים. חיכיתי שאבא יוציא את המצלמה, פחות מ3 דקות, והגעתי. חבל על הזמן של כולנו, לא? איזה כיף היה בבטן. היינו 3 פעמים בחול, אכלנו במסעדות שוות, פאן. והיום? איפה היום ואיפה החיים בבטן? כל היום אני בעריסה, שמים לי חיות מנגנות מעל הראש, תמונות של פעם בשחור לבן, אוכלת אותו דבר בוקר, צהריים וערב, ומכריחים אותי להתקלח. ואני שואל, איפה הימים של דיקסי ב1 בלילה? ואם זה לא מספיק, 8 ימים אחרי שפרגנתי לאמא ויצאתי, חתכו לי. כן, חתכו לי. מול כל המשפחה, כשאני כולי ערום. ואני אומר לאבא, לא מתאים. אבל הוא דוחף לי תירוש לפה. מסתל אותי לגמרי הדבר הזה. בקושי הצלחתי להבין איך קוראים לי. ואם כבר מדברים על איך קוראים לי, אתם יודעים איך קראו לי כשהייתי בבטן? איוני. כן, לא להאמין, איוני. ולמה? כי אמא ואבא שלי החליטו שאני צריך שם עם האות עין, כדי שלהם, לי ולאחים שלי, תהיה אות משותפת בשם. אתם לא מבינים על איזה עוד שמות הם חשבו. סבתא אביבה הציעה לקרוא לי אולש. אולש, כן, אולש. אחר כך היא הגיעה עם השם איון. כשאמא הורידה אותה מזה וכבר התחלתי להירגע, אמא הגיעה עם השם איתם. נו, מזל שיש לי אבא. מפה לשם סגרו על גבע. כבר שמעתי ממלא, זה שם של טייס, זה שם של חתיך, אבל את ההורים שלי זה לא ממש מעניין. הם בעיקר מקווים שזה שם של מהנדס. אז השלמתי עם זה. עכשיו כל יום אני צריך ללמוד דברים חדשים. הוא צריך לשכב על הבטן כמה שיותר, אני שומע כל הזמן. ניסו לתת לי מוצץ, ומה לי ולמוצץ? ואמא כל הזמן מבקשת ממני לישון שנץ בשישי. בהתחלה לא הבנתי מה זה שנץ בכלל, והיום אני מבין שאני פשוט לא מאמין בזה. אז אתם מבינים, לא חסרים סיפורים וחוויות, עברתי המון, אני מדבר אתכם עם ניסיון חיים מכובד. אז אל תשכחו, קוראים לי גבע, ובשבילכם, גבע אדלשטיין.